תוחלת החיים בישראל הינה מהגבוהות בעולם וממשיכה לעלות בהתמדה. האפשרות להזדקן בסביבת החיים הטבעית היא המועדפת ביותר על הקשישים, ואכן רובם המוחלט, כ-95%, בוחרים בדרך זו. כדי לתמוך בכך, נחקק בכנסת ב-1986 חוק הסיעוד. שלום לדורון רז, יושב ראש איגוד נותני שירותי הסיעוד בישראל. שלום לך יעל. אז מהו למעשה חוק הסיעוד? ב-1988, החלה מדינת ישראל לשנות את פני הטיפול בזקנים במדינת ישראל על ידי הפעלת חוק הסיעוד. חוק הסיעוד, בעצם המטרה העיקרית שלו היא לתת לקשיש המזדקן שעות טיפול, אם הוא זקוק להם, שיוכל להמשיך ולתפקד במסגרת הביתית שלו. מדינת ישראל היא מהמתקדמות בעולם בתחום הזה. עוד 5 מדינות בעולם קיים אצלם חוק סיעוד במתכונת שקיים בישראל, והשנים שהחוק קיים, 26 שנה שהחוק קיים, הוכיחו את השיפור ואת השינוי המהותי בטיפול בזקנים במדינת ישראל. אז מה היתרונות של החוק הזה? היתרונות של החוק הזה שבעצם המדינה נותנת סיוע בנקודות שבהם יש לקשיש את הבעיה התפקודית שלו. אם זה בעיה תפקודית מנטלית או אם זה בעיה תפקודית אחרת. בכל מקרה, החוק נותן בין 2 ל-3 שעות, 5 ימים בשבוע, טיפול על ידי מטפלת שיכולה להיכנס הביתה ולסייע בכל תפקודי הבית, כולל קצת בניקיון, כולל קצת בקניות, כולל קצת בבישול, כולל קצת בכביסה, ובעצם נותנת את התמיכה לקשיש להמשיך ולתפקד במסגרת הבית ולא להזדקק למסגרת מוסדית אחרת. מעניין מאוד. אם ככה, מי זכאי לסיעוד ולמי פונים בשביל לקבל? קודם כל, הקריטריון הראשון לקבלת זכאות לחוק סיעוד היא גיל. אישה בת 62, גבר בן 65, זה הקריטריון הראשון. הקריטריון השני הוא מצב תפקודי. מצב התפקודי נבחן על ידי כך שקשיש שיש לו הידרדרות או פיזית או מנטלית, יכול לפנות למוסד לביטוח לאומי, להגיש בקשה לגמלת סיעוד, מגיע אחות או מעריך לבדוק את מצבו התפקודי. בנוסף, יש מבחן נוסף שהוא מבחן הכנסה שמגדיר האם הוא יכול להיות זכאי או לא. היה ועבר את מבחן התפקודי, הוא מקבל הודעה על זכאותו, וזכאותו ניתנת על ידי שעות טיפול בפועל, לא על ידי תשלום כספי, אלא על ידי שעות טיפול בפועל. המטרה מאחורי השעות טיפול בפועל הייתה מלכתחילה בחקיקת החוק, היא שאכן שהכסף של המדינה ייעדה למטרה הזאת, יגיע אכן לטיפול ולא יפנה למטרות אחרות. למעשה, היתרון של המדינה זה שהקשיש ימשיך לגור בביתו, לא? נכון, הרווח הוא כפול. הרווח הראשון של הקשיש, שהוא יכול להזדקן בביתו, ואכן רוב הקשישים במדינת ישראל, כ-95%, רוצים להמשיך ולהזדקן בסביבה הטבעית שלהם, לפתוח את החלון ולראות את מי שהם ראו כל החיים שלהם, להכיר את המכולת, להכיר את הדברים שנמצאים סמוך אליהם לבית. גם המדינה יוצאת ברווח גדול, כי ברור לכולם שעלות השהייה והטיפול בקשיש במסגרת הבית, היא הרבה יותר קטנה מהעלות אם המדינה הייתה צריכה לממן עלות במסגרת מוסדית. כך שכולם יוצאים נזכרים מזה, והמדינה מאפשרת עדיין להיות בחברה הומוגנית בריאה של קשישים וצעירים, וגם להימנע מעלות גבוהה מאוד על קופת המדינה באשפוזים מוסדיים. דורון רז, תודה רבה. על הדבר. להתראות.